שאלה ראשונה. מהי נשמה? ומה הם נרן חי? בהקשר לנשמה. שאלה שנייה. מהי רשימה? ובמה היא שונה מהחוויה שהייתה טרם הסתלקותה? שאלה שלישית. מדוע אין לייחס תופעה בהווה לסיבה בעבר? מקף, למה כן יש לייחס את סיבת החוויה של הרביעית? את סיבת החוויה. שאלה רביעית. אם כל הרצונות כבר נמצאים בעולם העיגולים, וכל החוויות נמצאות כבר באינסוף, מה התפקיד שלנו? עד כאן היום, תודה רבה.